זה הטריבונה, אפשר לראות חיבור רשלני, תפסנות של בניין שמחובר לטריבונה הראשית, טריבונת ברזל, שעשו לה תוספת של עץ, זה גם מה שקרס. אפשר לראות שכל החלק שנבנה הוא החלק שקרס, הכל עם תפסנות מחוטי ברזל. אין כלום, שום דבר לא מחובר או קשור אחד לשני, אין ברגים, הכל עם תפסנות, עם חוטים של בניין. זה כל התוספת בנייה שנפלה.